רבנו חתם סופר אומר, נשוא את ראש בעיני גרשות, נשוא את ראש בעיני קהת, בני מררי אין להם נשיאות הראש, השם לא מרים אותם למעלה, בני מררי למשפחותם תפקוד אותם, אין להם נשיאות ראש. הוא אומר, למה רבנו חתם סופר? מסביר מורנו הרב, כי בני מררי הם אותם אנשים שמרירים כלפי השם, ואותם שסובלים הגלות בסבל טוב ואינם מתמרמרים. ייסורי הגלות, שישה קשה, שלדים קשים, שפרנסה קשה, שקשה בבריאות, קשה מומות העולם. אז אומר רבנו חתם סופר, אותם שסובלים הגלות בסבל טוב, יש לו אישה לא נחמדה, סובל את זה, יש לי עוונות, ואינם מתמרמרים, ומקבלים באהבה, להם יהיה נשיאות הראש, נשוא את ראש בן נגרש. אבל בני מררי, משבט לוי המתמרמרים, ואין להם סבל טוב. מי שהולך עם מרמורים, למה קיבלתי אישה כזאת? למה הפרנסה שלי קשה? למה שכנים לא טובים? למה ילדים מרדנים? למה ילד שלא שומע בקולי? מתמרמרים. אומר חתם סופר, אין להם נשיאות הראש, לעולם לא ירימו אותם שם למעלה. עליהם נאמר, למשפחותם, לבית אבותם, תפקוד אותם בלי נשיאות הראש. נשוא את ראש, תרים אותם. מי תרים? בעיני גרשון, המגורשים מנחלת השם, לא מצליח לעבוד את השם, הוא לא מתמרמר, בנו של עולם, זה מה שאתה רוצה. מה אני יכול, אני עושה לך, אחי בנו של עולם. לא הולך עם מרמרות. מי שהולך עם מרמרות, השם בחיים לא ירים אותו. זה נקרא נרגן מפריד אלוף. האדם צריך תמיד לדעת להיות מרוצה. תמיד להיות מרוצה מה שהשם נותן לו. שמור רבותינו, הווה מודה לו. בכל מידה ומידה שמודד לך. מה אתה נותן את המידה שאתה נותן? קצת אישה טובה, קצת בית טוב, קצת פרנסה, מספיק. מספיק לי. אשתו מתקשרת, סגרו את הוויזה, סגרו את החשבון, המק עשה אותנו מוגבלים. מה הוא אומר לה? שמח בני בחלקי דדדם לא תקגמת חדללם, שמח בני בחל דדדם לא תקגמת שמחת חייך העולם לפניך, חדללם שמחת חייך לפניך. אז אומר רבנו חתם סופר, אבל אלה שאינם סובלים את איסורי הגלות בסבל טוב, אלא מתמרמרים, בני מררי, ממורמרים, איזה בית כנסת, מה זה פה, איזה חזנים, איך מעריכים פה, איך הם שרים, איך הם עייזים לשיר בתפילה. מה זה לשיר? השם אומר תשירו לי, שירו לו, זמרו לו, תשירו לי, אומר השם, שיר על השם, תשיר לי כל היום, תשיר לי לשמוע אל הרינה, בוא לפניו ברננה, עם שירים תבוא לי, אל תבוא לי לתפילה לשירים. לא, מתלונן, זה בית כנסת, מה זה פה, מעריכים פה, מה זה פה. בחיים השם לא ירים את האנשים האלה. כך אומר חתם סופר. אלה בני מררים, תלוננים. תלונן על אשתו, למה לא יוצאת לעבוד, למה לא יותר חרוצה, למה לא נקייה,
הם לא מכבד את המשפחה שלי, זקנים המשפחה שלי, כמה עזרו לה, למה אני מכבד אותם, שלום מרמורים, מרמרות. אין מרמורים, אין טענות, אין ביקורות, אין ארגן לשתק מדון, אין תלונות, אין דינים, אין תלונות. תחל תלונותה מעליי, מספיק להתלונן עליי, אומר השם, מספיק להתלונן. ותחל תלונותם, כי לא עלינו תלונותיכם, כי על השם. על מי אתה מתלונן? לא על אשתך, על השם. אתה מתלונן על אשתו? לא מתלונן על אשתו. על מי הוא מתלונן? על השם. נתת לי אישה כזאת, תלונן על הילד, מה תלונן עליו? תלונן על השם. לכן אומר רבי אליעזר פאפו, ואין לשבח את האיש אשר אשתו וכל הנלווים הוא עושים רצונו כרצונם ובשלום עמהם. אך בזאת יתעלל המתעלל, כאשר בני ביתו מחחרים ריב עמו, מכעיסים אותו על פניו, מזלזלים בכבודו, והוא אוהב את השלום ורודף את השלום, מרחיק את המחלוקת ודוחקו בשתי ידיים. זה האיש אהוב למעלה, זה נחמד למטה, זה אשרף בעולם הזה, טוב לעולם הבא. אל כפועלו ישלם גמולו, מה טוב חלקו, מה נעים גורלו. איזה, איך פלא, יועץ מתלהב ממנו. מי? יש השותף שלו לא מראה לו מסמכים, לא מתעץ אותו במה להזמין סחורה, עושה איתו מריבות, הוא רק שלום, לא נורא, לא נורא, אח שלי, לא נורא. רק שלום, בנו הקדוש ברסלב אומר, רק על ידי השלום אפשר לקרב את העולם לקדוש ברוך הוא. שלום זה ראשי תיבות ודע מה שתשיב לאפיקורוס. תראה לאנשים שאתה חי בשלום עם הרשעים, עם הרעים, זה התשובה לאפיקורסים. תראה להם שאתה שונה. אומר רבנו הקדוש, אי אפשר לקרב את העולם לשם אלא על ידי השלום. לא מתלונן, טוב לי, שמח, מרוצה. אם השותף שמרמה אותי, שיגנוב, במקום שהקנה, הכבד יגנוב לי כדוריות אדומות, שהוא יגנוב כסף. איזה כיף לי, איזה כיף לי. אם השכן שמתלונן כל יום בעירייה, למה? למה פתחת מחסן? למה פתחת חלל, עשת לו מחסן? חי איתו בשלום. למה אתה לא בא לשתות קפה? למה? לא אומר, זה מויסר, זה מויסר, זה מויסר. זה מלשיני, מה פתאום? שלום. רק מי שחי בשלום יכול להחזיר את כל העולם בתשובה, אומר רבנו הקדוש. כולם בשלום, כולם שליחים של השם, כולו שלוחי דרחמנא נינו. אז אומר רבי אליעזר פאפו, את מי צריך לשבח? לא אדם שאשתו כנועה לו, כן בעלי, מה שאתה אומר בעלי. ואין לשבח איש אשר אשתו והנלווים עושים רצונו כרצונה. יש לשבח אדם שחי בשלום עם השותף שלו כי הוא כנוע לו. מה פתאום? לא תקבל מלירה מהשם אתה. שום מילה טובה לא תקבל מאלוקים. מי רק? בזאת יתעלה מתקשה בני ביתו מחחרים ריב עמו. הוא רוצה לריב איתך. אשתו יורדת עליו. אסור לסמוך עליך. אתה בדיוק כמו אבא שלך. מעופף אתה. צודקת אשתי, צודקת, אני אשתנה, אומר. איך את חכמה, איזה מזל, השם שם אותך לידי, תשמרי עליי. חיירים ריב עמו, מכעיסים אותו, מזלזלים בכבודו. בן שלא רב איתו, אשתו מצדיקה את הילד. מה את מצדיקה אותו? כן, הוא צודק. מזלזלים בכבודו. והוא אוהב את השלום, ודוחה את המחלוקת. ודוחקו בשתי ידיים, זה האיש אהוב למעלה. זה השם אוהב אותו. זה מה יגזור השם יעשה. זה צדיק גוזר. צדיק, אומר רבנו הקדוש, זה מי שמצדיק את אויביו.
צדיק, למה לא אוהבים את ברסלב הרבנים? אתם יודעים למה לא אוהבים אותו? שומעים ברסלב, נהיה להם פריחה. למה? כי רבי נחמן חידש שצדיק זה לא מי שיודע את כל הספרים האלה. צדיק זה מי שאומר לאויבים שלו, אתה צודק. הוא אומר לליברמן, אתה צודק, אתה צריך להכות בנו. זה צדיק. אתה שליח של השם, אתה. מי זה צדיק? אומר רבנו הקדוש, מצדיק את אויביו. אתה צדיק על כל הבא עלינו, כי אמת עשית. זה הצדיק. לכן הרבנים לא אוהבים את ברסלב. למה? הרבנים למדו כל החיים תורה, הם יודעים הכל בעל פה. פתאום אתה בא אומר לי, זה לא שווה כלום. לא שווה כלום. אתה לא מרשים אותי עם כל הידע שלך. נראה אותך מצדיק את זה שגנב אותך. נראה אותך מצדיק את זה שהבטיח לך להיות רב עיר ולא שם אותך רב עיר בסוף. נראה אותך מצדיק אותו. זה צדיק. וכן צדק כמו, וכן צדק כמו, נכון. וכן צדק כמו, וכן צדק אירו וזמחו, ושרם ושרם ילוזו, וחסידים מרגלו, ושרם ושרם ילוזו, וחסידים ברינה יגילו. איי איי איי, וכן צדק אמו, וכן צדק אירו וזמחו, וכן צדק אמו, וכן צדק אירו וזמחו, לה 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 למה ושרם ילוזו, וחסידים. אז אומר רבי אליעזר פאפו, מי זה אהוב למעלה? מרחך ערב ריבימו, זלזלי בכבודו. לא, אתה לא שווה בכלל אתה, מה, אתה לא מקצועי? אתה לא עובד מקצועי, אתה אסור לקחת אותך, אתה חשב לא חשב אלא איתו, הרסת את כל הבית. עשית לי קצר בכל הבית עשית לי. הוא חי איתו בשלום. אתה מתבייש, אתה מוציא שם רע? גם אתה מוציא שם רע. אתה יודע מה זה להוציא שם רע? לא, זה שם רע. אתה צודק, השם שלח אותך. השם שלח אותך. זה אהוב למעלה. זה נחמד למטה. אשרה בעולם הזה. טוב לו בעולם הבא. אין פה עלו ישלם לו. מה טוב חלקו? מה נעגו עלו? מה השאלה עכשיו? האם אנחנו צריכים גם להזיק את החמאס? לא, זה בא להורגך, שכם להורגו, זה משהו אחר. יש כללים בתורה. מי שבא להורג אותך, צא תהרוג אותו ראשון. דובר פה על בן אדם עשר כסף, ממון, כבוד, דברים שטויות, לא מה לא, פיקוח נפש. בא שכן מלשין עליך בעיה, אתה צודק. ואתה אבא לי? פיקוח נפש דוחה כל התורה כולה, אין שאלות בכלל. צריך פה על פצצת אטום, פה המדינה הזאת לא שווה לירה. באותו לילה צריכים לזרוק עליהם פצצת אטום. זהו, מיליון איש להרוג, נגמר הסיפור. והשם עושה לנו כפיים בשמיים. זה המצווה שלנו, יבוא להורגך, שכם להורגו. פה לא, פה חשמה, יגיד ביידן, מה יגיד זה, מה יגיד זה, בגורים לא התחשה. מי צריך אותך ביידן, שער באמריקה, אל תבוא לפה. מה אתה? יהודי מאמין בשם. לא תירמה, כי תצא מחנה וראית עם סוס ורכב רב ממך, לא תירמה. זכור תזכור את השעה עשה שמלך לפרעה, כל מצרים, מסעות הגדולות, שראו עיניך אותו, טוב, כן יעשה השם. אבל פה לא, באו להרוג אותנו, למה עשו להם? ירחו להם כמה בתים, עשו כמה בתים. 8 חודשים. עוד 30,000 חיילי חמאס נשארו, מה, כמה, מה עשיתם? מה עשיתם 8 חודשים? 8 חודשים! התורה אומרת, הקטע קרע את הקטע העיראי, לפי חרם. לא תשאיר מהן הכלום. אבל פה לא הולכים לפי התורה, פה מה נעשה? פה הולכים לפי האמריקאים, פה האמריקאים זה התורה שלהם, מה?
ביידן זה התורה, לוחות הברית שלהם זה ביידן. מחלפי התורה הקדושה, מי שבא להרוג אותך, שכם להורגו, קום תהרוג אותו. אבל עם אמונה בשם, סכיני מטבח, הולכים עליהם, מנצחים אותה. אמונה בשם. הבן אדם בא עושה חצרות, פה השכן, פה הבעת בית, פה העירייה, פה. אתה צודק! אתה צדיק על כל הבעלנו, אשתו רומסת אותו. כמו תפס אותי, הייתי בחצור הגללית. אומר לי, הרב, לא באים לפה רבנים, פחדים מהטילים. אף אחד לא מגיע את השיעורים שם. נסעתי לחצור, למעלות, אומר לי, הרבנים לא באים לפה, תחסה טוב, אתה מחתיא לך, תדעי בשיעור. מלא אנשים היו, באו, שמעו שיעור תורה בעשר בלילה. אז הוא אומר לי, אחד אומר לי, הרב, אני חייל פה, נלחם, בשמונה חודשים. אבל יש אחד בעולם, אני לא יכול לסבול אותו, זה המפקד שלי, הוא לא מקדם אותי, הקצונה, הוא לא... לא, בזכותו אתה לא עומד בעזה, מה יש לך אתה? בזכות המפקד שלך אתה חי, שהוא מצער אותך, תאהב אותו הכי הרבה. תאהב את המפקד שלך הכי הרבה, לא יכול לאהוב אותו, בזכותו אתה חי. בזכותו לא פגע בך RPG. בזכות שהוא מצער אותך. מה אתה שונא אותו? אבל מה באמת? מה אתה חושב? אם לא היית על כיסא גלגלים גם כן, אתה בית לוינשטיין, היית כולך שרוף. בזכות זה שהוא מצער אותך, אתה מקבל את זה. אתה חי. כך כתוב. אם ינה שכל לך לחפש מי שיצערוך, כי חיים אתה מבקש לך. מישהו מצער אותך, זאת אומרת, אתה צריך למות, או להינזק, ואני מישהו שמצער אותך, בזכותו אתה חי. שחור על גבי לבן זה כתוב. אין מחלוקת. אין הפוסק הזה אומר ככה, הפוסק... אין פוסקים, כולם מסכימים עם זה. בזכות השכן שמלשין עליך, אתה לא בניתוח לב פתוח. קשה להבין? הכי פשוט מאוד. כל המעביר על מידות, אתה מעביר אם לא? כל פשעה. אבל עזוב, תלמד אותי ללחוץ יד ידיים, מה תלמד אותי? זה עזוב, איך לטול ידיים, איך זה, איך תלטל מוקצה בשבת, זה. לא רוצה לשמוע את האמת של התורה. עזוב אותי מזה. לאהוב את מי שעושה לי רע? לא, כבוד הרב, עזוב, אתה קיצוני. כן, זה התורה שלנו. אומר רבנו הקדוש, רק על ידי השלום אפשר להחזיר את כל העולם בתשובה לשם. לא את היהודים, את כל הגויים. אתה חי בשלום, איש עושה לך רע. שלום ראשי תיבות, ודע מה שתשיב לאפיקורוס. מה זה אפיקורוס? מבזה חכמים. למה הוא מבזה? כי הוא רואה אותך מתנהג בדיוק כמו. מי שעושה לך רע, אתה מחזיר לו רע, כמו שהוא. אז מה אתה שונה ממני? למה אתה לא הולך לצבא? למה אתה לא הולך לצבא? מה אתה שונה ממני? אם אתה לומד תורה, אתה צריך להיות משהו שונה ממני. אני לומד פיזיקה, אני הולך לצבא. למה אתה לא הולך לצבא? אגיד לך, אני לומד תורה, במה אתה שונה ממני? התורה צריכה לעשות לך משהו שאתה לא רב עם אף אחד. שלום רב לא אוהב תורתך. כשהוא יראה אותך חי בשלום עם כולם, הוא יבין, אתה תורה זה משהו אחר. כולם יחזרו בתשובה. אומר רבנו, רק על ידי השלום אפשר להחזיר את כל העולם בתשובה לשם. אבל אם ידיח יהיה בשלום, מי שעושה לך רע, מי שגונב אותך, ילשין עליך. אותו בשלום, תאהב אותו, תראה אותו ברחוב. הלך גזחה לכלך אותך בכל ירושלים, שאתה מרביץ לאחותו ואתה מתעלל בה ואתה אדם רע ו... אתה לא רואה אותו, אתה לא מתבייש, הוצאת עליי שם רע. היה לי קצת מריבה עם אחותך, הלכת אותך, מה? לא, אני התגעגעתי אליך, מה נשמע? איפה אתה? מה אתה נשיקה? הירוש, אתה איש תורה. תלמידי חכמים מרבים,
אתה לומד תורה, אני לומד פיזיקה, למה אתה לא תלך לצבא, אני אלך? הם אפיקורסים. מה יענו על רבנן? הגמרא אומרת, איזו אפיקורס? שאומר, מה עוזרים לי הרחמים? מה עוזר לי הישיבות? הוא אפיקורס. אבל איך אני אשכנע אותו שהוא טועה? שאני אחיה בשלום עם כולם. בלי לדבר איתו מילה. בלי הצבעות בכנסת, בלי כלום. הוא יגיד לך, אתה תשב ללמוד, אתה לא תצא להילחם. אתה משהו שונה ממני. אתה לא רב עם אשתך שמזלזלת בך. אתה לא רב עם הבן שלך שמכפיש אותך לפני כולם. אתה לא רב עם מנהל של התלמוד תורה שזרק את הילד שלך סתם. אתה לא שונא את המנהל סמינר שלא מקבל את ספרדים. אתה יודע, הכל זה השם, חי בשלום עם כולם. רק ככה אפשר להחזיר את כל העולם בתשובה, אומר רבנו הקדוש. ואפילו יעשה לי אדם כל רעות שבעולם, אומר רבנו הקדוש, אני אוסיף אהבה על אהבתו. אני אוהב אותו יותר מה שאהבתי אותו לפני כן. כל הרעות שבעולם יעשה לי. ירביץ את הילדים שלי, ירק על אשתי, יגנוב לי את הכסף שלי, ישמיץ אותי בכל העיתונים. אני אוהב אותו יותר מה שאהבתי אותו לפני כן. חרבנו נגילה בחרבנו, חרבנו נגילה בחרבנו, נגילה בחרבנו, חרבנו בר בחרבנו, נגילה נג ונזמך בר בחרבנו, נגילה נזמך. לכן אומר רבי יעקב מפולנה, איש או אישה שיעשו מכל חטאות האדם להושמה בהם, פירוש שמחפשים חסרונות בבני אדם. מה זה שיעשו מכל חטאות האדם? מכל חטאות האלוקים. מה זה חטאות האדם? הוא מחפש חסרונות באנשים. זה רמאי, זה גנב, זה כעסן, זה קמצן, זה עצלן. איש או אישה שיעשו מכל חטאות האדם להשמע בהם, שמוצאים חסרונות בבני אדם, שהוא חיסרון ומעילה שנותן באנשים, גורם למול מעל בשם, שהשם ברק לי שיש בו חיסרון. אתה מבזה את האלוקים עכשיו שאתה אומר עליו שיש בו חיסרון. אתה אומר, אלוהים ברק לי מקולקל. קסיו מוציא שעונים מקולקלים. מה יעשו לך קסיו? איזה תביעה יעשו לך, הוצאה דיבה. אומר רבי יעקב מפונה, שאתה מוצא חסרונות בבני אדם, אתה נותן מעל בשם, והשמע הנפש ההיא, הוא מחייב ומאשים את עצמו. לכן העצה, והתבדו את חטאתם אשר עשו, שיתלה כל אחד החיסרון בעצמו. אני השם שהוא מתנהג ככה, אני השם שהם לא רוצים רוצים לגייס בחורי ישיבות, אני השם, כי אני לא מתנהג כמו בחורי ישיבה, אני השם. יתלה את החיסרון בעצמו, והתוודו את חטאותם אשר עשו. רצה לומר שהם עושים החטאות ומנו נמשך לאחרים. אני עושה עבירות והוא מתקלקל ממני. אני מדבר לשון הרע, הוא כבר מדבר דברי עבודה זרה. וזה שאמר והשיב את אשמו בראשו, את אשמותם של אחרים שהוא מאשים, יחייב ויתלה בראשו, אומר רבי יעקב מפולה. למה הוא מחלל שבת? בגללי, כי אני כועס בשבת. אומר רבנו אבא, שטוב מהות ענוותנותו של משה, שכל חיסרון שהיה רואה בישראל תולה בעצמו. למה הוא מחלל שבת? כי אני כועס בשבת. אז אין מספיק קדושת שבת בעולם, אז הוא לא יכול להבין מה זה שבת. אז הוא חושב שלהיות ביד יותר כיף מלהיות בבית כנסת. אז מי השם? אני השם. אני אשם. אני הבאתי את הנגיף הזה שנקרא קורונה. אני הבאתי את זה. בשבילי הסערה הזאת. מאשים אותו,
ולא, ללהט"בים, חילול שבת, בגלל זה, בגלל זה, בגלל קפלן, בגלל החילונים, בגלל הול. לא מותק. זה לא עבודת השם. עבודת השם, אני השם. רק אני השם. מחייב יתלה בראשו, והוא גורם להם, וחמישיתו יוסף עליו, משון חמושים מזורזים, שעושה תשובה על חטות עצמו, גורם לאחרים שישובו בתשובה. תחזור אתה בעב תשובה, מעבירות שלך הם יחזרו גם בתשובה. גדולה תשובה שמביאה רפואה לעונה, כרופא לישראל. הרפא משובתם, תביא רפואה. לא עבודת השם. וזה שאמר מורי הבעל שם טוב, קושי יש בידו למחות ואינו מוחה, נתפס באותו עוון. אומר הבעל שם טוב הקדוש, פירוש, כשיש בראשי הדור שמץ חטאים, כשהראשים של הדור שלנו רבים, מתקוטטים, לא אוהב את זה ולא אוהב את הרב הזה, וזה לא אוהב את החסידות, וזה לא אוהב את הליטאיות, וזה לא אוהב את הספרדים, וזה לא אוהב את האשכנזים, וזה נגד ברסלב, וזה נגד גור, וזה... אומר, כשיש בראשי הדור, אומר רבה השם טוב. זה נמשך לאנשי הדור עוון ורבה השם טוב. ולכן אתה תמחק את העוונות שלך, יש בידו למחות. לא למחות, למחות, למחק. תמחק את העוונות שלך, גם הם יחזרו בתשובה. ולכן יש למחוק כל חן בידו, ממילא כולם יתוקנו פשעיהם. אם אתה לא מוחד וצועק עליהם, יתפס באותו עוון. אבל זה בעל שם טוב הקדוש. בעל שם טוב הסביר את התורה, תורת משיח הוא הסביר. הוא אמר, חבר'ה, 3,000 שנה אנחנו בגלות, תבינו, טעינו. תבינו, היה ישיבות, היה תלמודי תורה. הכל היה. היום כל בחוש הולך לישיבה, 10 ישיבות רבים עליו. יש אינפלציה בישיבות, ברוך השם, כן ירבו. יש אינפלציה בלומדי תלמודי תורה, כל ילד שולח לתלמוד תורה 10 רבים עליו. אני מנהל מוסדות, אני אומר לכם. הרשמים מקבלים את המשכורות הכי גדולות היום, 500,000 שקל הוא רוצה לרשום לך ילדים. יש מריבה על כל בחור, יש שפע, אינפלציה ברוך השם של ישיבות, אין רחוב שאין שם כולל. ברוך השם, כן ירבו. אבל זה לא יביא את הגאולה, כלום לא יביא את הגאולה. עד שלא ישנו את הסוויץ'. אני לומד תורה, אני צריך להיות בן אדם אחר, לא רק בלבוש. אני לא רב עם אף אחד, לא כועס על אף אחד, לא מגנה אף אחד. אם מישהו חוטא, אני מאשים את עצמי, רק אני השם. צריכים לראות משהו אחר שאתה לומד תורה, אתה חומר אחר. אם לא רואים חומר אחר, אז למה אתה שונה ממני? אתה כועס כמוני, רב כמוני, שונא כמוני, מתקוטט כמוני, אז מה אתה שונה ממני? וכבר אמרו על אחד בן החסידים ומכובד לבבות, שסיפרו ענייניו לרעה, היה איזה אחד, סיפרו עליו דברים רעים, איזה מילים. מכיוון שהגיעו הדבר, שלח למדבר כלי מלא מזמרת הארץ. הוא רק שמע שהכתב בעיתון כתב עליו שהוא פדופיל והוא אנס והוא מסוכן לציבור, שלח לו סלסלה מלאה פירות. וואו, איך אני מודה לך, איך אני אוהב אותך. שלח לו מילונים, קלמנטינות, קיווי, משקוליות, ועובד לבבות אומר. וכתב אליו, הגיע לי שנתת לי את כל זכויותיך וגמלתיך בזה. דיברת על העירה, עברת לי את כל הזכויות שלך, אז תודה לך, קח את האשכוליות, שיהיה לך אשכוליות לפחות. ועל זה אמר אחד מן החסידים, הרבה בני אדם יבואו ליום הדין ומראים להם מעשיהם, ימצאו זכויות שלא עשו אותם. פתאום השם יראה לך, אתה בנית בית כנסת פה, אני בחיים לא בן... אתה עשית פה, עזרת לאלמנה, אתה חיתנת יתום, אני בחיים... ולא, הוא דיבר עליך והעביר לך את כל הזכויות שלו, עברה בנקאית, בבית. הכל הוא העביר לך.
הוא אומר חובת לבבות, ימצאו בזכויותם זכויות שלא עשו אותם, ויאמרו לו עשינו אותם, ויאמרו להם עשית עושה אותם אשר דיבר בכם וסיפר בגנותכם. היה איזה אברך, למד כל היום תורה, אבל בלילה הלך לבית, דיבר עם אשתו, ראית הרב ההוא, ראית הרב ההוא, ראית איך הוא רמאי, ראית איך הוא זר, ראית איך הוא נוכל. כל מה שהוא למד כל היום עבר לכולם, מעבר הבנקאית, כלום, החשבון שלו ריק, אמפטי. כל העולם לומד תורה מסכן, כלום לא יישאר לו בחשבון. הלך, עשה מצווה, עזר לי קלה להתחתן, קלה יתומה, דאג לה לאוטו, דאג לה לסמלת קלה, דאג לצלם, כמה הזיע. בסוף הלך דיבר על הגננת, אמר לי אשתו, ראית הגננת המטומטמת הזאת, איך היא מתנהגת לילדים, איך היא צועקת שם. יאללה, כל החשבון עבר. אדם חי באשליות, יש לו משהו בזכויות, כלום אין לך, מה יש לך? אין בנו מעשים, אין לנו כלום. וכן כשיחסר מספר הזכויות המספרים בגנותם, יבקשו אותם בעת ההיא. בואו נראה איפה הזכויות שעשיתי. למדתי, לימדתי תורה כל החיים, איפה כל הזכויות? דיברת רע על יהודי. דיברת רע על יהודי, אדוני. איך אומר החפץ חיים? עיר פרוצה ללא חומה. ויאמרו להם בשמיים, איבדתם זכויותכם בעת שדיברתם בפלוני או פלוני. וכן יש מהם שימצאו מחובת לבות, חובותם חובות שלא עשו. עזוב את הזכויות של, הוא יביא לך את החברות שלו גם. זה שדיברת עליו, את כל החברות שלו לקחת. כמה צריך אדם לשמוח שמדברים עליו. שמחתי, אומר דוד המלך. שמחתי, מה שמחתי? שהיו באים לחלוני, אומרים דוד, הבעל אשת איש מיטתו במה. שמחתי, ואומרים לי, נת השם, נלך, יאללה, מתי ימות, נלך כבר לבית המדינה. שמחתי! נסיך וביוש ושער, גינות שותה שיחן. אומר חובד לבוד, יבואו לעולם הבא, יגידו להם, תשמע, יש לך עבירות ככה, עבירות ככה. היית פה, היית שם, היית בזה, היית חטאת סמים, אני... בחיים שלי לא ראיתי מה זה סמים. פה זה עולם האמת, לא? איך תראו שקר? עשית עבירה כזאת, שכבת עם פה בהמות, אני בהמות שכבתי, על מה אתה מדבר? אני ראיתי חתול, נגעלתי, על מה? ויגידו להם, נוספו עליכם בעבור פלוני שדיברתם בו. לא, אתה לא עשית, הוא עשה את זה, אתה דיברת עליו, לקחו לך את כל העבירות שלו, נתנו לך את כל הזכויות שלך, טרנספר. איזה מפחיד העולם הזה. אדם הולך בעולם הזה, חושב יש לי זכויות, השם, זכור את אשר התהלכתי לפניך. מה היית הלכת? מזמן איבד לך הכל כבר, מה אתה חושב, נשאר לך משהו בחשבון? חוננו וענינו, כן בנו מעשים. אין לנו כלום בחשבון השם, כלום. עשים לנו צדקה וחסד, אנחנו עניים. תן כמה גרושים השם, תרחם עלינו. כלום אין לאף בן אדם בעולם הזה, כלום. על זה נאמר, אומר חובת לאבות, והשב לשכננו שבעתם, אל חיקם, חרפתם, אשר חרפו חש. לכן, אני צריך לדעת רק לאהוב את השלום. אין, כולם טובים, אין דבר רע על אף אחד, כולם צדיקים. אין אף אחד רע. כולם 100%. מה הוא עושה דברים רעים? אני אשם, למה הוא מתנהג ככה? אני אשם, אז רק אני אשם. ואומר המלאך לרבי יוסף קארו,
וגם בעניין הקימות שקמו נגדך, קמו לרב עם רבי יוסף קארו, אין לערר אחריהם, כי הם לא יזיקוך אלא עילוך. כי מי שאומר לשון הרע לחברו מנקי לו מזכויותיו, ונותנים למי שדיבר עליו, הוא אמת ויציב. ואילו יודעי בני נשדה אבו חדאין כת שמעו דאמרי בשמיניון. אם אנשים היו מאמינים בזה, היו שמחים שאנשים מדברים על אמרה, היו שמחים. אבל איך אומר דוד המלך, שפחות מי שידבר עליי איזה תלמיד חכם, ללמד הרבה תורה. למה? כי מדברים נגדי יושבי שער, נגינות, שוטי שחר, מה יש לו בחשבון? אין לו כלום. והיו שמחים כאילו נותנים להם מתנות כסף וזהב. אז מה אתה הולך לריב איתו? למה אמרת עליי ככה? מה שיגיד, עד רבה, תגיד כמה שיותר. תגיד, רק תגיד. אומר רבה, אשרי טוב, אשרי איש, נפתח בך, אשרי, האדם שותק, רעתו יחפר. תשתוק, קבל באהבה. וזה יובן, אומר רבי יעקב מפולנה, איש או אישה כי יעשו מכל חטאות האדם, על ידי שנותן חסרון בבני אדם, מקבל עליו כל חטאות האדם, כאילו הוא עשה כל חטאות האדם. כשאתה מדבר על אנשים, אתה לוקח את כל העבירות שלו, אתה לוקח. בסוד, ונשא השעיר עליו את כל עוונותם אל ארץ גזרה. וזהו לימול מעל בהשם. רוצה לומר, מה שמעל חברו, שדיבר עליו שרה, נחשב לו כאילו הוא מעל בהשם. כן, יהודי ירא שמיים, לא מוותר על השלום לעולם. לא מוותר, איך אומר חתם סופר, אז שם גבולך שלום. מה אני נכנס לעניין הזה, נהיה מחלוקת? זה הגבול שלי, לא נכנס. מה הגבול שלו? השלום. עושה פסיע אחרת, יראו בו כדור, עבר את הגבול. הגבול שלו זה שלום. עושה השתדלות, הולך לדבר עם פלוני, תשמע, אתה חייב לי כסף. הוא אין לי המתח מזה, לא קרה כלום. לא רוצה את הכסף. אז שם גבולך שלום, רק כשאני אראה אותך אני אוהב אותך. הגבול שלו זה השלום. על ידי השלום רבנו בא פרנסה בין הקהיל, חלף חיטים יסביעך. מה זה פרנסה תזרום לך באיזה קלות, בלי מאמצים, בלי להתעייף, לשבת בלילה לכתוב מזוזות, עיניים שלך כואבות, תחיה בשלום, תראה המעשרות של אנשים יזרמו אליך. אל תחיה בשלום. אנשים באים אומרים לי, הרב, קשה פרנסה, אולי עד עבודה, מה יעזור עד עבודה? השתדלות שקר. הלכתי לקבוע מזוזה לאיזה מישהו, יש לו בשדה התעופה, פתח מהדרין. אמר לי, בוא תקבע לי מזוזה. אמרתי לו, מה אתה עובד פה? כמה? אמר לי, מ-9 בבוק עד 12 בלילה. אמרתי לו, שים שלט דונקי, חמור. שים שלט על המצח דונקי. אמר לי, למה רב? מ-9 בבוקר עד 12 בלילה אתה עובד פה? אמר לי, כן, תפילות, שעות תורה. פלל פה על הדרך ככה, צ'לה, צ'לה בלי. לירה לא תראה בזה בחיים, תאסוף הרבה כסף. תאכלנו התולעת. מס הכנסה יקחו לך, פתאום אשתך תרצה להתגרש, תיקח את הכל, פתאום הילד יהיה חולה, צריך להשקיע ברופאים. לירה לא תהנה מזה. מה אתה חושב שתעשה מלאכתך על חשבון התורה? הרי אותי את מעשיי, כי פחדי פרנסתי. שום השתדלות לא תעזור. משנה כמה תעבוד. השתדלות שקר. הגזירה אמת.
שקר הסוס לתשועה. אין המלך לא שעה ברוב חי, לא יעזור כלום. אתה רוצה שינוי? לך תחיה בשלום מי שעושה חרה. לכן אומר רבנו הקדוש, שיש לאדם מידת הדין עליו, צריך לדבר מיוסף הצדיק, שנאמר ויעשה ואלוקים את העם דרך המדבר ים סוף. ים סוף זה מיוסף, תדרך לדבר מיוסף. מה יוסף? איך האחים שלו זרקו אותו לבור, צליפו בו אבנים, מכרו אותו לחמאס, לחיזבאללה, מכרו אותו, הלכו קנון עלי אדידס בכסף הזה. נעליים כתוב, מוכן בכסף צדיק בעבור נעלי אדידס. הלכו קנון אדידס, נאי קנו. נראה אחיך ימכור אותך פה לערבים בשער שכם, יקנה בזה נעליים. לא תסלח לו בחיים שלך. מכרת אותי לערבים, מכרת אותי. רוחות ישמעאלים. מה לא עשו לו? מה אומר להם? אני אכלכל אתכם, אני אביא לכם פרנסה, אל תדאגו, אני אפרנס אתכם, אני אביא לכם פרנסה. לא רק שאני לא כועס עליכם, אני אפרנס אתכם. אומר רבנו, לכן ויעשה ואלוקים, אתה רוצה לסובב את עמידת הדין ממך דרך המדבר ים סוף. דבר על ים סוף. מי זה ים סוף? מי יוסף? למה כתוב סמרה באחד? מה כתוב? סמרה באחד, לכן הוא בכתב זה סרח? מה זה? סרח. נו, למה כתוב שהוא רק בן סמרה? לא, זה בגלל שגמרא אומרת שהוא ישב בראש, הושיב את הצעיר כציר אותו, אז בגלל שהוא ישב בראש השולחן והוא ילד הקטן. מלך הוא. מלך מותק, גדול וגדול שם הוא, אתה לפני השם. כנראה לא איזה מידה קטנה של גאווה, חתכו לו 10 שנים. תראה מה עלינו, כמה צריך לחתוך לנו. וואי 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 וואי. אם לא רחמנא השם עלינו, לא היינו נשארים דקה בעולם הזה. אבל מה עשה יוסף? שום טענה על אף אחד, אוהב את כולכם, אתם צדיקים, אתם מה? לא אתם שלחתם אותי הנה בכלל, זה לא אתם. כי האלוהים, מי זרק על היוונים? זה לא אתה בכלל, זה השם. זה לא אתה לשנת עליי לעירייה. מה פתאום, זה השם. לכן אומר רבנו, אדם שרוצה להסיר מידת הדין, ידבר מיוסף הצדיק. אתה רואה לך קשיים, או יש לך בעיות, וזה התחיל לדבר על יוסף. תראה, הכל ייפתח פתאום. אשרנו, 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 שיש לנו רבי כזה. אשרנו, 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 שיש לנו רבי כזה. קוראים לו הרב נחמן, קוראים לו הרב נחמן. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. רבי חנה בן הקשה אומר, זאת בחוץ, מה זה מדבר שנאמר? מה, זכור יגדיל תורה וידיר. אמן. יש שמי רבה מברך. מה?